ברוכים הבאים לעונה השנייה של מופיק! תהנו קצת, זה לכל החדשים, כי יש פה הרבה חדשים, אני שם לב. מה שקרה זה שבעצם ברווז ואופיר הבוגד הזה שכאן, הפנדה הזאתי, אז הם החליטו פשוט לפוצץ לנו את העיר, אוקיי? ואנחנו מרדנו נגדם ותכננו את תוכנית הפלישה. אז לא כתוב כולם, כאן רונן, בסרטון חדש כאן בערוץ, גם בסרטון אני טיפה בשרת אחר. כן, שרת SMP קצת אחר, לא פיוטר, אבל שרת SMP, כן, שרת SMP בסך הכל. היום אני בשרת ה-SMP של מופיקס, ודי אני אתחיל את הסדרה כאן. עומדת להיות סדרה, מקווה שדי ארוכה, ובואו בסך הכל בואו נתחיל. אז עכשיו כשהתרחקנו קצת מהספאון, אני רוצה להתחיל לשרוד, אז אני אעשה גלות התחלתי, כזה קצת קטן וצנוע, ונתחיל בסדרה הזאת. וחזר. אז כפי שאתם רואים, השגתי טיפה לוט התחלתי, קצת ארמור, קצת כלים מווילד שמצאתי גם, ועוד כמה דברים. בין היתר גם השגנו כבר אנדר צ'סט, הלכנו כבר לנדר ומצאנו פורטרס, שאתם רואים גם מצאתי מלא דברים, לא כל כך הרבה אבל כן דברים שיש דיימון, קצת טמרל, גולד, רדסטון, גם השגתי קצת מהטמפלטים החדשים, ואפילו מצאתי 5 Heart of the Sea. אבל זה לא באמת חשוב, כי כל שחקן מיינקראפט יודע שהדבר הכי מעצבן באמת בתחילת שרת זה ה-XP. ה-XP הוא הדבר מאוד מאוד מעצבן, כי צריך מלא זמן להשיג. כפי שאתם רואים, אני level רק 32, אבל זה עומד להשתנות, כי אני עומד לבנות חוות XP מטורפת, שתביא לי מלא XP, שאוכל כל הזמן לשפר את הארמור שלי ולתקן אותו אם משהו יקרה לי, אם אני אמות, או אם סתם ישרף בלאבה, כמו כל שחקן. אז בלי יותר מדי דיבורים, בואו נתחיל להשיג את כל החומרים לחוות ה-XP. ותנחשו בתגובות איזה חוות ה-XP אני עומד לבנות.
ועכשיו, כשסיימנו לבנות את החווה, אני יכול לספר לכם שהחווה הזאת זוהי חוות רייד, שאני איתה משיג מלא, אבל מלא אמרלד. ועם האמרלד הזה אני משיג מלא אבל מלא כישופים שאני צריך בשביל הארמור שלי. כפי שאתם רואים עכשיו באינבנטור שלי יש כבר פול חרב מקס, גם פיקקס, גם גרזן וגם שוול ואפילו גם מכנסיים. אני גם עובד על הארמור, כפי שאתם רואים פה כבר יש כמה ספרים שעובדים על הארמור שהיא כמו אקו אינפיניטי ואפילו קצת פרוטקשן וריפטייד. יש לי גם קצת דיימונד שהעסקתי, ועוד קצת דיימונד שעשיתי עם מיינינג עם חברי השרת שמהם אני בונה את הארמור. אבל עכשיו במעבר אחד אני רוצה לעבור למשהו אחר שאני רציתי לעבוד עליו, שזה בעיקר משהו שקשור בנדר, שהוא שבילים בנדר. כפי שאתם רואים יש לי קצת שבילים פה ושם, אבל לא כולם נוחים וקשה מאוד לעבור איתם. אז עכשיו אני בדיוק עומד לעבוד על כמה שבילים כאן, שאני אעביר את הפורטלים קצת למעלה, ויותר נוח לי ולשחקני השרת לעבור מהאזור המרכזי ולכל מיני ביומים ומקומות של אנשים, אם זה בייסים, אם זה מקום המרכזי שלנו, ואם זה סתם אזור חוות שאני צריך. אז יאללה, בואו נתחיל, ואני מקווה שזה הריפלי האחרון שלנו בסרטון הזה. אז יאללה, בואו נתחיל ונעבור לריפלי. חזרנו. אז די סיימתי לעבוד על השבילים, אפילו הוספתי כאן עוד כמה שבילים ואפילו הוספתי אייס כדי שיותר מהיר לכל המקומות שלי, אם זה הפילג' האופוס כדי להשיג את הבדורמן לחפת טריידים שלי, אפילו מצאתי כמה ביומים של אייס ועוד ביומים שמצאתי כמו מנגרוב. ואני חושב שכבר כאן אני אסגור את הסרטון. אם נהנתם אתם מוזמנים להשאיר בלייק ולכתוב תגובה נחמדה כאן למטה בתגובות, ולהתראות.